הוא מתחיל להוציא אותם להורג, בסדר? ואז ברשימה אתה מופיע הבא, בסדר? עכשיו היית כבר הוציא אותם, עכשיו אתה הבא. עכשיו אתה מפחד מזה, נכון? שלא רוצה, כן. לא, זה שאתה לא רוצה זה בסדר, השאלה היא... לא, אני רוצה להסביר את זה. החרדה עצמה. אני רוצה... זה שאתה לא רוצה שיעבור לך זה בסדר. עכשיו השאלה היא, האם אתה מסוגל להגיד אני לא רוצה וזהו, או שאתה עכשיו לא מסוגל לשאת את המחשבה הזאת? אתה כאילו אין, אתה כאילו מעכשיו מתחיל למות. אתה מעכשיו כאילו אין, לא. מה זה, תשמע, אולי אני כאילו נעים. יש משפט שאומר, הפחד מהמוות קשה במוות עצמו. ברור, אני הייתי שנה שזה תודה רבה, כשיצאתי מזה, גוף, הייתי בגיל 12 שנה, הייתי בסרט. אז אני מסתכל. כאילו זה השתחרר לי. עד הסרט הבא. לא, זה קרה כדי מה, אבל זה, אני לא יודעת אני מסתכל לזה. מה שאני בא להגיד עוד פעם, בן אדם עכשיו יודע שהולכים להרוג אותו. מישהו שכבר רצח הולך להרוג אותו. עכשיו, עכשיו, הוא לא מסוגל לשאת את המחשבה שאולי ירצחו אותו. הוא לא מסוגל את המחשבה הזאת, את הצורה, שורה בראש שרוצרים אותו, לא מסוגל, לא מסוגל לחשוב על זה, לא יכול. עכשיו, אז מה זה אומר? שהוא מפחד שירגו אותו, וזה משתק אותו. הוא לא יכול, הוא בדיכאון, הוא לא מסוגל ללכת לעבוד, הוא לא מסוגל להתרכז. למה? כי הוא מפחד, אבל הוא הולך לראות אותי. לא יכול. זאת אומרת, יש לו צורה בראש, יש תמונה. גם זה זה יקרה. מה? בסדר, בסדר, אבל כשהוא יש לו... כן, כן, הוא כאילו כבר... יש לבן אדם בראש תמונה... זה יסייניה. יש לבן אדם בראש תמונה, שכל פעם שהוא רואה את התמונה הזאת, התמונה הזאת מאמללת אותו, והיא רודפת אותו בחלומות, במשך היום, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, אנחנו באים לבן אדם, אומרים לו, תקשיב, בוא תעשה ככה וככה, תקרא בספר הזה, הנה, לא יהיה לך חרדות. הוא אומר, תקשיב, אני לא מאמין לך. הוא אומר, אני בטוח שמחויב המציאות שאני תמיד יפחד מזה שיהרגו אותי. הוא אומר, לא יכול להיות שאני לא יפחד מזה שיהרגו אותי. לא יכול להיות. זה הטיעון. עכשיו, אני אראה לכם שמישהו שמפחד שלא יהרגו אותו, זה אומר שתוך כדי זה הוא חושב שיש אפשרות שהוא יכול לא לפחד מזה. שתוך כדי שהוא מפחד, יש אפשרות שהוא לא יפחד. שהוא חושב, לא, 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 לא. אני רוצה להראות לכם שבן אדם שאומר, אני מפחד שלא יהרגו אותי, תוך כדי שהוא אומר את זה, אני אגיד לכם יותר מזה. רגע, רגע, תעצור, תעצור, תעצור. לא דיבר, לא אכפת לי, בוחרים לו, זה לא הנושא. תקשיב, אני אגיד לכם יותר מזה. את שומעת? ככל שהוא יותר מפחד שיהרגו אותו, ככה זה אומר שהוא יותר משוכנע, שהוא יכול לא לפחד שיהרגו אותו. אבל יש לצד השני. רגע, הבנתם מה אני אומר? אני טוען טיעון. שמישהו שמפחד שיהרגו אותו, זה אומר שבתוך תוכו הוא חווה שהוא יכול לא לפחד, וככל שהוא יותר מפחד, זה סימן שהוא יותר חושב. אני אומר לך, אני צריך לבר לכם, שאם הוא ממש לא רוצה, אם הוא ממש מפחד שיהרגו אותו, זה אומר שהוא ממש בטוח שיש אפשרות שהוא לא יפחד מזה. נכון, כי אם הוא היה חושב שיש את ההפך, שיש אפשרות שלא יעדבו אותו, אז הוא לא היה כל כך מפחד. רגע, שנייה. עוד פעם. משפט, עוד פעם. אם הוא היה משוכנע שיהרגו אותו ואין אופציה אחרת, אז הוא מפחד מזה. אז הוא היה מפסיק לפחד. אבל הוא עדיין לא, אני אמרתי משהו אחר. אני לא אמרתי, תראי, הבן אדם מפחד שיהרגו אותו. אני לא אמרתי שהוא חושב... את אומרת גם כן משהו נכון. רגע, את אמרת משהו נכון, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. אם בן אדם אומר, אני מפחד שיהרגו אותי, זה אומר שבתוכו הוא חושב שהוא יכול לא לפחד מזה שיהרגו אותו. אני לא אומר שלא יהרגו אותו. גם אם עכשיו אתה יודע בוודאות שיהרגו אותך, נגיד שבוודאות אתה יודעת שיהרגו אותך לדוגמה, אבל את יכולה... אם את אומרת, אני מפחדת שלא יהרגו אותי, זאת אומרת שבתוכך את עכשיו חושבת שאת יכולה לא לפחד שיהרגו אותך, גם אם תדעי שיהרגו אותך. וגם אם עכשיו הולכים להוציא אותך להורג, ובן אדם, אני מפחד, הולכים להוציא אותי להורג, בתוכו יש מקום שהוא מבין שהוא לא חייב לפחד בזה שיהרגו אותו, שהוא יכול לא לפחד בזה שיהרגו אותו, גם אם יהרגו אותו. מבינה? את אומרת שהוא חושב שאולי לא יהרגו אותו. אני אומר, גם אם הוא בטוח שיהרגו אותו, הוא יכול... ואני אומר שכשהוא אומר שהוא מפחד שיהרגו אותו, תוך כדי זה, הוא חושב שלא בטוח, שלא מוכרח שהוא יפחד שיהרגו אותו. אז היא בא פשוטה, כי אם הוא היה בטוח,
זה מתחם בזה. אם הוא בטוח ב-100%, זה מתחם בזה. למה? אם הוא הבטוח, לא, לא, רגע, למה? אם הוא הבטוח ב-100% שהוא מפחד, אז הוא מפחד, 100%. זה לא שום דבר 100%. אם אתה 100% מפחד, אז אתה לא מפחד. למה לא, רגע, למה לא? זה 100%, אתה לא חמד בזה, אז אין לך שום הבדל משום דבר. 100% אני לא יודע. אם אתה ב-100% מפחד, אתה לא מרגיש את הפחד. למה לא? כי זה אותו דבר, באותו נעין רוח, אם אתה 100% מה שאתה אומר זה נכון, תקשיב, אבל אתה צריך להבין את מה שאתה אומר. כן. אני לוקח את האנלוגיה. רגע, לפני כן, אני רוצה לפני שאנחנו זה. קודם כל, לבד את הנקודה, אני לא אומר שהוא לא בטוח שיהרגו אותו. אני אומר שגם אם הוא בטוח שיהרגו אותו, אם הוא מרע לי מזה שאני מפחד שיהרגו אותי, זאת אומרת שבתוכו באותו רגע הוא מבין שלא מחויב שיהיה לו רע מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו, אלא הוא אפילו יכול להיות טוב מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו. יכול להיות לו טוב מזה שהוא לא רוצה שיהרגו אותו ושמנסים להרוג אותו. מזה עצמו יכול להיות טוב. ואני אומר שככל שיותר רע לו מזה שהוא מפחד, ככה יהיה איזה סימן שהוא יותר חושב שהוא יכול לא לפחד. שזה מעניין מה שאתה אומר. עכשיו לא תסביר. עכשיו זה פשוט. למה זה פשוט? מאוד פשוט. תראו, בינם אומר אני לא רוצה שיהרגו אותי. אוקיי, בוא נלך על הלא רוצה שיהרגו אותי, לא על המפחד, לא רוצה שיהרגו אותי. כשבן אומר אני לא רוצה שיהרגו אותי, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר אני רוצה לחיות. זאת אומרת שהוא בראש שלו הוא יכול לדמיין את עצמו חי, יכול לדמיין את עצמו שהורגים אותו, אבל אני לא רוצה שהורגים אותי, אני רוצה שאני אחיה, נכון? עכשיו, אם הוא לא יכול לדמיין שהוא חי, הוא היה יכול לא לרצות שיהרגו אותו? לא. בוא לא נלך על ההרגו אותו, בוא נלך על הלמות. אם בן אדם לא היה יכול לדמיין את זה שהוא ממשיך לחיות, הוא היה יכול להגיד, אני לא רוצה למות? לא. כי מה זה לא רוצה למות? פירוש אני רוצה לחיות. אבל אם אתה לא יכול לדמיין את עצמך חי אחרי גיל 30, אז איך אתה יכול להגיד, אני לא רוצה למות בגיל 30? נכון? כן. מה זה אומר? תסבירי את. מה זה אומר? שאם הוא לא יכול לדמיין את זה שהוא יחיה, בכלל אין לו את זה בדמיון, אז הוא לא יחשוב על זה, בכלל אין את האופציה. ואז הוא לא יכול להגיד, אני לא רוצה למות. נכון, הוא לא יגיד את זה. נכון, זה הגיוני? עד כאן? פספסתי פה. אם בן אדם בדמיון שלו, בממורי, הוא מסוגל לדמיין את עצמו חי עד גיל 30, הוא לא יכול לדמיין את עצמו חי בגיל 31. לא, זה נגמר. רגע, רגע. אז האם יכול להיות שבגיל 20 הוא יגיד, אני לא רוצה למות בגיל 30? בגיל 20 הוא... כן. עוד פעם, אם בן אדם בקומפיוטר יש לו לימיט שהוא יכול לדמיין את עצמו חי בגיל 10, 20, 30 עד 30, הוא לא יכול במחשבה שלו להכיל את זה שהוא יחיה בגיל 30 ושנייה. האם שייך שבן אדם כזה בגיל 20 יגיד שהוא בגיל 20 שהוא יגיד אני מפחד למות בגיל 30? אני לא רוצה למות בגיל 30. לא, הוא לא יכול לחשוב על זה. אבל מה הוא לא יכול לחשוב? אין אותה אופציה. אין אותה אופציה הזאת. מה אין? אין אותה אופציה של מה? לחיות. להבין. כדי שאתה לא תרצה משהו, כדי לא לרצות משהו, אתה צריך לרצות את ההפך. נכון. וכדי לרצות את ההפך, אתה צריך להיות מסוגל לחשוב על ההפך. נכון, אחרי, אם אתה לא מסוגל לחשוב על ההפך, איך תרצה אותו? נכון. זאת אומרת, שאם אתה אומר, אני לא רוצה לעמוד בגיל 30, זאת אומרת שהוא חושב שהוא יכול לא לעמוד בגיל 30, יכול לחיות אחרי גיל 30. עכשיו בוא נלך על האנלוגיה של המפחד. אותו דבר. אם בן אדם אומר, רע לי מזה שאני לא רוצה שיהרגו אותי. תגיד, בן אדם רודף אחריך, אתה לא רוצה שהוא יהרוג אותך, עד כאן אנחנו בסדר, אבל בן אדם אומר, רע לי מזה שאני לא רוצה שהוא יהרוג אותי. אני לא מסוגל להכיל את זה שאני לא רוצה שהוא יהרוג אותי. עכשיו, זאת אומרת שמה הוא חושב? שהוא יכול לא להכיל את זה. שהוא יכול כן להכיל את זה. שבן אדם אומר, בן אדם אומר ככה, אני לא רוצה למות, פירושו שהוא חושב שהוא יכול לחיות. שבן אדם אומר, אני לא רוצה את זה שאני מפחד מכך שרוצים להרוג אותי, הוא בעצם אומר, אני רוצה לא לפחד מכך שרוצים להרוג אותי ושאני לא רוצה שיהרגו אותי. בן אדם עכשיו רוצים להרוג אותו. הוא אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי. עד כאן אנחנו בסדר. עכשיו, למה הוא אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי? כי הוא חושב שיכול לחיות. עכשיו, בוא נלך עוד צעד נוסף. עכשיו, הוא אומר, אני מרגיש רע מזה שאני לא רוצה שיהרגו אותי ושממים עליי להרוג אותי. ושיש אופציה שאני יהרגו אותי. עכשיו, כשבן אדם אומר רע לי ממשהו, זה בעצם אומר שהוא חושב שיכול להיות אחרת. נכון. כי אם הוא לא היה חושב שיכול להיות אחרת, אז הוא לא היה יכול לרצות את האחרת. עכשיו, וככל שהוא ממש רע לו, זה אומר שהוא ממש רוצה את ההפוך. זה אומר שהוא ממש חושב שההפוך יכול להיות. נכון. אבל הוא לא יודע איך.
לא, רגע, רגע. והוא לא יודע איך, ויכול להיות שאין אפשרות. יכול להיות שהוא, יכול להיות שגם אין אפשרות. אבל הוא משוכנע שיש אפשרות. אחרת הוא לא היה פוחד, לא היה פוחד. אחרת לא היה לו רע. רגע, אני לא אמרתי שיש אפשרות ולא אמרתי שהוא יודע איך. אמרתי על העיקרון. זאת אומרת שאם בן אדם אומר, תקשיב, מאוד רע לי, ואני חושב שמחויב שיהיה לי רע, זה לא נכון. כי אם היית חושב שמחויב שיהיה לך רע, לא יכולת לחשוב על ההפך ואז לא לך רע. אז אם אני מתמצם את כל מה שעושים עכשיו, כשאני אומר רע לי... רגע, וזה לא אומר שיש פתרון, וזה לא אומר שיש פתרון. זה אומר שאתה לעצמך תבין שאתה לא באמת חושב שמחויב שתישאר עם הפחד. אז נדמה לי, הבנתי. כשאני אומר רע, זאת אומרת אני חושב שיכול להיות יותר טוב. אחרת. אחרת. וכשאני אומר טוב לי, אז אני מבין שיכול להיות לי רע. כאילו הפוך. נכון. זאת אומרת, זה כאילו הניגוד שלו. זאת אומרת, כי אם היה לי רק טוב, לא מבין. אם היה לי רק רע, לא מבין. רע לי כי יכול להיות יותר טוב. וטוב לי כי יכול להיות יותר רע. כאילו פחות טוב. כל העולם בעצם זה אומר שבגלל האפשרות שיכול להיות לך טוב. לא, בגלל שאתה חושב שיכול להיות אחרת. נכון, כאילו. הבנתי נכון, כאילו? הבנת נכון, אבל אני רוצה עוד פעם להתמקד בנושא הספציפי. כאילו הפחד? אם בן אדם אומר, כן, אני רוצה, בוא נכניס את זה לתוך מקרה ספציפי. אם בן אדם אומר, רע לי מכך שקורה משהו, הוא בעצם אומר, אני רוצה שלא יקרה את המשהו. כשהוא אומר, אני רוצה שלא יקרה את המשהו, זה אומר שהוא חושב שהמשהו זה יכול לקרות. אם הוא לא היה חושב שזה יכול לקרות, הוא לא היה יכול לחשוב, אם אתה יכול לדמיין את זה, זה אומר שזה אופציה. אם לא היית יכול לדמיין את זה, לא היית יכול לרצות את זה, אז לא לך רע למה שיש לך עכשיו. זה כאילו מה שאתה אומר עכשיו, שאתה לא יכול לדמיין את זה, לא יכול לראות את זה, זה כאילו אתה הולך לאחדות, כאילו סתם דומה. כאילו לאין כלום. זה לא, אין לך שום כלום, אתה לא יכול לחשוב את זה, אתה יכול לראות את זה, אתה יכול לדמיין את זה. זה גם נכון, והוא אומר לך בקצה האחרון, כשאתה חושב שהכל אחד, אז אתה לא יכול לחשוב הפוך, אז אין לך שום בעיה. זה גם נכון. לא, אבל אני רוצה אז עוד פעם להיכנס לעניין. בן אדם אומר, אני לא רוצה שיהרגו אותי. מוכרח שהוא חושב שקיימת אפשרות שלא יהרגו אותו. נכון? אבל בן אדם שאומר, אני לא רוצה לפחד מזה שרוצים להרוג אותי, זאת אומרת שהוא בעצם חושב שקיימת אפשרות שהוא לא יפחד מזה שרוצים להרוג אותו. כי אם הוא לא היה חושב שיש אפשרות שהוא לא יפחד, אז הוא לא יכול לרצות את זה. אז הוא לא יכול להיות לו רע מזה שהוא מפחד. זה לא חושב שאין אפשרות. ולכן, אין דבר כזה שבן אדם יגיד, תקשיב, אני חווה שמחויב המציאות שהמצב שלי יימשך. ככה. איך תסביר את זה? רגע, כי אם אתה חושב שמחויב שזה יהיה ככה, אז לא יכולת לחשוב על ההיפוך של זה. אז לא יכולת לרצות את ההיפוך של זה. אז לא עליך עם זה. אז היה לך פחד. כל הבעיה זה... פוטנציאלים הקטנים האלה, בסדר לי בלב. לא, אני רק אומר, תגיד את האמת לעצמך. לא, זה לא, זה יפה. זה כאילו נותן לך, זה משהו יפה מה שאמרת עכשיו. בשבילי, כאילו. עכשיו, זה משהו שכל אחד, עכשיו, גם ממה שאני אומר, זה לא נכון, נגיד, אבל כל אחד שיתבונן לתוכו יראה שזה ככה זה. למרות שמה שאני אומר זה לא נכון, למה זה לא נכון? כי מצד השכל הגדול, יכול להיות מצב שאתה לא תחשוב על ההיפוך, אף על פי כן תפחד מזה. לדוגמה, מצד האחדות, אני גם מבין שזה אחד, שאין לזה היפוך, ואף על פי כן, אני, יש לי טוב ורע. כי בסוף, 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 אתה יכול להיות על שניים. גם על הקוטג מברות. אתה יכול גם לא להיות מסוגל לחשוב על ההיפוך של הדבר, ועדיין לרצות שהדבר ישתנה. כי אין לנו הבדל בין אחדות לנפרדות. בסוף, אתה גם יכול להגיד, אין אצלי הבדל, ואני אפילו לא מבין מה ההפך של זה, ואף על פי כן אני רוצה שיהיה אחרת. שזה בסוף התשובה לשאלה שלך. עכשיו רגע, עכשיו לאיפה הגענו, בעצם לאיפה הגענו, אנחנו רק נסכם, למה הגענו אחר כך נמשיך את זה עוד המשך. מה דיברנו? דיברנו ככה, שיש דבר כזה שנקרא אפשרי, ויש דבר שנקרא מחויב, ושום דבר לא מחויב, הכל אפשרי כי כל דבר יכול להיות אחרת. אמרנו שהטוב והרע קיים רק כאשר אתה אומר אני חייב שאפשרות כלשהי תהיה קיימת, כי אז שייך טוב ורע. ואמרנו שאם בן אדם רע לו ממשהו, זה בעצם סימן שהוא חושב שיכול להיות אחרת. אם הוא אומר, רע לי מאוד ממשהו, יש כאלה אנשים שיושבים ואומרים, רע לי ואני בטוח שמשיך להיות לי רע. אם היית בטוח שמשיך להיות לך רע, לא היית יכול לחשוב שיהיה לך טוב, אם לא היית יכול לחשוב שיהיה לך טוב, היית רוצה לשנות, אם לא היית רוצה לשנות, לא לך רע. זה סתם מגומה. עוד שקר שאתה מפחיד עצמו. מה? עוד פעם? זה עובד גם על הטוב. שמה? אם מישהו אומר, נורא טוב. לא, אבל שהוא חושב שיכול להיות לו רע. נכון.
אנחנו מסכים? כן. עכשיו, רגע, אבל איפה זה מוביל אותנו בעצם לשאלה הבאה? רגע, אז קודם כל זה אומר שכל בן אדם שאומר שרע לו, בתוכו הוא חושב שיכול להיות אופציה שלא יהיה לו רע. זאת אומרת, שעת שאלת קודם, אמרת, אם בכלל יש אופציה כזאת, איך אני יכולה? עכשיו, אם לא מתאים לך משהו במציאות שלנו, זה אומר שבתוכך את חושבת שיכול להיות אחרת. כי אם לא היית חושבת שיכול להיות אחרת, אני לא היית יכולה לרצות את זה, אז לא הולך רע ממה שפה. עכשיו, זה לא אומר שיכול להיות אחרת. אבל זה אומר שאת חושבת שיכול להיות אחרת. עכשיו, אז אנחנו נצמדים לזה, בן אדם חושב שיכול להיות אחרת, בוא נלך על הקונספט שיכול להיות אחרת. המציאות תמיד תהיה. תסתכלו, כי אם לא יכול להיות אחרת, אם בן אדם מראה לו ממשהו, אם לא יכול להיות אחרת, אם המציאות לא יכולה להיות שונה, אם אתה תהיה משוכנע שהיא לא יכולה להיות שונה, אתה לא תוכל לחשוב על ההיפוך של המציאות, ואז לא יהיה לך רע ממנה. זאת אומרת, מבחינתי שתי אפשרויות טובות. אם נאמר שלא מחויב שתפחד מזה, אז בוא נראה לך איך לא מפחדים מזה. בן אדם מפחד ממשהו. אם נאמר שלא מחויב שתפחד מזה, אז בוא נראה לך איך אתה לא מפחד מזה. עכשיו, כאילו זה או שאני אשכנע אותך, נגיד, או שאני אשכנע אותך שלא מחויב שתפחדי מזה, לא מחויב, או שאני משכנע את הבן אדם שלא מחויב שהוא יפחד מזה, ואז בעצם אני גם צריך להראות לו איך לא לפחד מזה, אבל או שאני אשכנע אותו שכן מחויב שהוא יפחד מזה, עד כדי כך שהוא לא יכול לדמיין את עצמו לא מפחד מזה, ואז המילה הזאת לא יפריע לו שהוא מפחד מזה. כאילו בשני הקצוות זה טוב. אם תבין שמחויב שיהיה לך רע, אז אתה לא תצליח לחשוב על הטוב, אז לא יהיה לך רע. אם תחשוב שלא מחויב שיהיה לך רע, אז תצליח להשתחרר מזה מהצד השני. איך אתה עושה את זה? זאת אומרת, סתם אדם כאילו מפחד לנו, לא רוצה לנו. אז יש רק שתי אפשרויות. נכון. או שמחויב שהוא יפחד מזה, או שלא. נכון. עכשיו, תכף אנחנו נעשה את זה, את העניין, תכף. קודם כל בודקים על כל דבר אפשרי מחויב, למה זה מחויב, האם זה מחויב, למה זה מחויב. כל דבר במציאות, אם אנחנו רוצים להפוך אותו, כל דבר במציאות. כל דבר במציאות, ואחר כך נעשה הפסקה. כל דבר במציאות. אם אתה חושב שהוא מחויב, ואתה רוצה להפוך אותו לאפשרי בככה, פשוט תשאל את עצמך למה הוא מחויב. ואז תגלה שאין סיבה שהוא מחויב. כל דבר שאתה אומר, מחויב שככה, ולמה? וואלה, לא מחויב. למרות שאין דבר כזה מחויב, כי אם זה היה מחויב, רגע, אני רוצה להוסיף, לא שייך שבן אדם יגיד שמשהו מחויב, כי אם הוא מחויב, לא היית יכול לחשוב על ההיפוך שלו, ואז הוא היה חסר משמעות בעיניך. אין אפשרות שמשהו יהיה מחויב. כי אם הוא מחויב, אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר, ואם אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר, אז לא יכולת להבין מה הוא בכלל. ואם אתה מבין מה זה תפוח, זה אומר שלא חייב שיהיה תפוח. כי מה חייב שיהיה תפוח, לא היית יכול לחשוב על שולחן, אז לא היה לך משמעות לתפוח. הבנתי. אבל מה שכאן, אני לא תופס, כאילו, חדד אותי, מחויב שכל ייצור חי ימות, בסופו של דבר. בטוח. שנייה, אבל אני מבין שהכל אפשרי. נכון. אז זה רק אפשרי, יכול להיות גם שיש לי לנצח. נכון. אפשרי. נכון. אבל ממה שאנחנו כן יודעים. מה אתה יודע? עוד הפעם. מה שאתה יודע, אז הנה עכשיו גילית שזה לא נכון. עכשיו יבוא המדען, ויגיד לך, עשינו מחקרים, באלף שנה האחרונות, כל האנשים מתו. זה הבנתי. אבל אתה אומר לו, אתה עם כל המחקרים, אתה אומר למדען, אתה עם כל המחקרים,